שלום וברכה, מסכת שבת, דף קוף י' ב' עמוד א'. נתחיל שלוש שורות בסוף העמוד הקודם. הגמרא כעת עושה סדר, אילו קשרים מותרים לכתחילה, אילו קשרים אסורים ומתחייבים עליהם חטאת, ואילו קשרים הם ביניים, לא חייבים עליהם חטאת, אבל אסורים לכתחילה. אומרת הגמרא, הכי כאמר, יש קשרים שאין חייבים עליהם חטאת, כקשר הגמלים וכקשר הספנים. זאת אומרת, על קשר הגמלים וקשר הספנים, אלו קשרים שמתקיימים לנצח, לעד, הם קשרים לעולם, ולכן עליהם חייבים חטאת. אבל יש קשרים שלא חייבים עליהם חטאת, אבל הם אסורים. ומה הניעו? אלו קשרים? קיטרא דקטרי בזממה וקיטרא דקטרי באיסטרידה. קשר שקושרים בזמם הגמל, וקשר שקושרים בספינה, בעוגן של הספינה, אלה לא קשרים שקושרים אותם כדי שיישארו שם לתמיד. אלו קשרים שיכולים להישאר שבוע, אבל בדרך כלל מתירים אותם. קשרים כאלה אסורים לכתחילה, כיוון שלפעמים משאירים אותם לזמן רב, אבל הם לא כמו קשר הגמלים וקשר הספנים, שבאמת הכוונה להשאיר אותם לעד. אבל חיוב האודליקה, לא חייבים עליהם חטאת, אבל איסור האיקה, אסור לכתחילה. ויש שמותרים לכתחילה. מה? קשר, מה הניעו? קושרת מפתחי חלוקה. כשאישה קושרת ומתירה את הקשר של החלוק, כיוון שהיא עושה את זה ממש כל יום, הקשר הזה אינו מתקיים, ולכן לא חייבים עליו, ומותר לכתחילה. אומרת הגמרא, מפתח חלוקה. פשיטה, הרי זה פשוט שקשר שכל יום אתה קושר ומתיר, הוא מותר לכתחילה. מה משמיעה לי המשנה בעמוד הקודם שמותר לאישה לעשות את זה? אומרת הגמרא, לא צריכה, מדובר פה במקרה מיוחד, שמה? דאית לי טרי דשי, יש לה שני קשרים, יש לה ארבע רצועות בעצם, היא קושרת צד אחד ואז קושרת הצד השני. אז מה הבעיה? אומרת הגמרא, מה עוד אתימה? חד אמיניו ביטולי מבטיל? אולי כיוון שהיא יכולה לפשוט את החלוק וללבוש את החלוק כשהיא פותחת רק קשר אחד. היא לא צריכה לפתוח את שני הקשרים משני הצדדים. אז אולי קשר אחד הוא באמת קשר שמתקיים לעד, ובעצם אנחנו לא יודעים איזה קשר זה. אז כל קשר יהיה אסור, כיוון שבדוחק היא יכולה לפתוח רק קשר אחד. אז אולי קשר השני יחשב לקשר שאסור לכתחילה, ובעצם גם מתחייבים עליו אולי חטאת, כיוון שזה קשר שקושרים אותו לתמיד. אומרת הגמרא, לא, למרות שהיא יכולה באמת בדוחה ללבוש את החלוק ולפשוט אותו בקשר אחד בלבד, בכל זאת שני הקשרים נחשבים לקשרים זמניים, וממילא מותר לה לכתחילה. אותו דבר עם חוטי סבכה. סבכה זה בעצם הכיסוי ראש של האישה, מעין כובע. אומרת הגמרא, פשיטה, גם זה, הרי כל יום היא מתירה וקושרת. אז למה צריך להשמיע לי את זה בכלל? אומרת המראה, לא צריכה, דרוויחה לה. הוא לא מונח באופן מאוד מאוד הדוק שהיא חייבת להתיר את הקשר ולקשור מחדש לאחר מכן. אלא יכולה גם לפשוט את זה בלי להתיר את הקשר. אומרת הגמרא, מה עוד אתימה? משלף, שלפה לה, יכולה לשלוף את זה, ולכן אולי הקשר הוא קשר שלתמיד ויהיה אסור ויתחייב עליו אפילו חטאת. אומרת הגמרא, כמה שמלן, די שחסה על שערה, כיוון שזה משאיר את שערה באופן שהיא לא פותחת את הקשר, ולכן היא תמיד מקפידה באיזשהו שלב לפתוח את הקשר, ומישרא שריא לה, ולכן היא, הקשר הזה הוא לא קשר לעד, וממילא לא מתחייבים עליו. ואפילו מותר לכתחילה כמו שראינו. ורצועות מנעל וסנדל. עכשיו הגמרא מביאה סתירה לגבי הדבר הזה. איתמה, התיר רצועות מנעל וסנדל, תן אחד החייב חטאת. אתה אמרת לי שזה מותר. ברייתא אחרת אומרת שהוא חייב חטאת. ותן יעידך פטור אבל אסור. ותן יעידך מותר לכתחילה. כל האפשרויות כתובות. אז מה אני יודע לגבי רצועות מנעל וסנדל? אומרת הגמרא, קשיא מנעל המנעל, קשיא סנדל הסנדל. הקושי פה ברור. פעם כתוב חייב חטאת, פעם כתוב מותר לכתחילה, ופעם כתוב פטור אבל אסור. אז מה נכון? אומרת הגמרא, לא קשיא. הדקדני חייב חטאת. בדאושחפי, אושחפי זה סנדלרים, רצענים, שהם עושים קשר בתוך האור של הסנדל, כדי שהרצועה תהיה שם לעד. קשר כזה הוא קשר אומן, לעד, ומתחייבים עליו חטאת. זה בדאושחפי. פטור אבל אסור בדרבנן. דרבנן הכוונה היא קשר של חכמים, שהם, כיוון שהם לא הולכים הרבה, הם נמצאים בעיקר בבית המדרש, אז הם קושרים קשר שיכול להישאר שם אפילו שבוע. ולכן קשר כזה הוא לא חייב חטאת, הוא לא קשר לעד, אבל פטור אבל אסור. זאת אומרת, לכתחילה אסור לעשות אותו, כיוון שמשאירים אותו אפילו לזמן. ולעומת זה, מה זה מותר לכתחילה? בדבני מחוזה. הבני העיר שנקראת מחוזה, הם מקפידים על לבושם, וכל יום קושרים ומתירים,
ולכן מותר להם לכתחילה לעשות את זה בשבת, כיוון שזה לא קשר שהוא נמצא שם לזמן. זה לגבי מנעל. מה לגבי סנדל? סנדל לסנדל גם לא קשי. אני אסביר לך מתי מותר, מתי אסור, ומתי חייב חטאת. הדקטני חייב חטאת בדטאי, דקטרי ושחפי, בסוחרים ישמעאלים או רואים ישמעאלים, שלהם הרצענים, הסנדלרים, עושים קשר מאוד חזק שישאר לעד. וקשר כזה כמובן שחייב עליו חטאת. אבל פטור אבל אסור מתי? בדחומרתא דקטרי אינו. זאת אומרת, בקשר כזה שהם עושים לעצמם, זה קשר שמותר. כיוון שזה לא קשר שעושה הסנדלר, זה קשר שהם עושים לעצמם. קשר שעושים לעצמם לא נשאר שם לעד, אלא לרק זמן מסוים, ולכן פטור אבל אסור. לא חייב חטאת, אבל אסור לכתחילה. לעומת זה, מתי מותר לכתחילה? בסנדל, כן, בחומרתא דקטרי אינו פטור אבל אסור. אבל בסנדל, דנפקה, בתרי, מותר לכתחילה. מה זה ביתרי? הכוונה היא שאם שני אנשים לובשים את אותו סנדל, כשהוא יוצא לשוק, הוא לובש את זה. כשמישהו אחר יוצא לשוק, הוא לובש את זה. זה קשר שכל אחד מתאים לרגל שלו. ממילא, בוודאי, זה לא קשר שנמצא שם לאורך זמן, וממילא, מותר לכתחילה. ואז הגמרא מביאה דוגמה, כדרב יהודה. דרב יהודה, אחוה דרב סלה חסיד, אחיו של רב סלה החסיד. הבל היה הוא זוגה דסנדלה, היה לו זוג סנדלים אחד. זימנין דנפק באיהו, לפעמים הוא היה יוצא איתו לשוק, וזימנין נפק בינוקה, ולפעמים הבן הקטן שלו היה יוצא עם אותם סנדלים. בוודאי שצריך להתאים את הרצועות לכף רגל קטנה או גדולה. אתה לקמי דאביי, אמר לי, כהי גב נמי, בא לפני אביי לשאול, האם מותר בשבת לקשור את הסנדלים הללו? אמר לו, חייב חטאת. איך חייב חטאת? אמר לי, השתא פטור אבל אסור קקה שלי. אני התלבטתי אם זה מותר לכתחילה או שאולי אסור, אבל חייב חטאת, למה? אמר לי, מה הייתה אמה? הוא שאל אותו רגע, למה חשבת שזה מותר אולי לכתחילה? משום דבכל נמי זימני נפיק נביאנה, זימני נפיק בינוקה, הוא סיפר לו את הסיפור, הוא אמר לו שזה סנדל שאני לובש פעם, והבן הקטן שלי לובש בפעם אחרת. אמר לי, אם ככה, איהכי, מותר לכתחילה. בוודאי שאם אתה מתאים כל פעם את הרצועות, אפילו באותו יום פעמיים, פעם לבן הקטן, פעם לך, בוודאי שזה מותר לכתחילה. רבי ירמיה, הווקאזיל בתרי דרבי אבאו בקרמלית. קרמלית, כמו שאמרנו, זה מקום שאסור מדרבנן, כמו שדה או בקעה, זה לא רשות הרבים ולא רשות היחיד. זה מקום שמדרבנן אסור לטלטל בו. ומה קרה? איפסיק רצועה דסנדלי, נקרא לו הרצועה של הסנדל, הוא לא יכול ללכת עכשיו עם הסנדל הזה. אמר לי, מה הנה עביד לי? הרי לכאורה זה מוקצה, אי אפשר ללכת איתו, זה נהפך להיות כלי שאין בו שימוש. אמר לי, שכל גמי לך, גמי זה כמו גומה, זה מעין ענף כזה לך, דחזה למאכל בהמה, ולכן הוא לא מוקצה, כמובן תלוש. הם מצאו שם גומה תלוש, מיועד למאכל בהמה, ולכן הוא לא מוקצה בשבת. קח אותו, במקום הרצועה, הוא כרוך ילווה ותקשור. זה פתרון שאומר בעצם הסנדל לא מוקצה, כי עוד אפשר להשתמש בו על ידי גומה. אבל עכשיו מביאה הגמרא סיפור נוסף. אביי הווה קאי קמי דרב יוסף, בחצר שלו, ברשות היחיד, הפסיק לי רצועה. אותו דבר קרה לו, נקראה לו רצועת הסנדל. אמר לי, מה יעביד לי? מה אני אעשה? אמר לי, שווקי, תשאיר אותו כאן, אל תיגע, זה מוקצה. שואלת הגמרא מיד, מה ישנה מדרבי ירמיה? למה אצל רבי ירמיה התירו לו לקחת גומה, ופה הוא אמר לו, אל תיגע, זה מוקצה. אומרת הגמרא, התם לא מינטר, הכה מינטר. שם בקרמלית זה היה בשדה, זה לא ישמר לו, מישהו ייקח לו את זה. וכיוון שיש עדיין שימוש לסנדל הזה, אפשר לקשור אותו עם גומה, התיר לו לעשות את זה בשבת. אבל בחצר כאן, זה ישמר לו, אל תיגע, תבוא מוצאי שבת, תיקח את זה. שואלת הגמרא, והמענה הוא? הוא שואל אותו, רגע, למה אתה אוסר לי גם בחצר לגעת בזה? הרי מה אני יכול לעשות? דאי באינה, הפיכנה לי מימין לשמאל. זה, צריך להבין שהמבנה של הסנדל שלהם היה עם שתי רצועות, עם שתי לולאות משני הצדדים. בצד החיצוני זה לא יפה לתקן. וכולם רואים את זה, אבל לכן אנשים לא הלכו בצורה הזאת. אבל אם זה בצד הפנימי של הרגל, אף אחד לא רואה, אפשר לתקן. אמר לו, תשמע, נפסק לי נניח סנדל שמאל, מצד שרואים. אז אני אשים אותו ברגל ימין, ועכשיו מה שנפסק, מה שנקרא, יהיה בצד הפנימי, אף אחד לא יראה את זה. וככה אני אוכל ללכת עם זה. אני אוכל לקשור את זה עם משהו וללכת. למה אתה אומר לי לא לעשות את זה? הרי אפשר להפוך את נעל שמאל, את סנדל שמאל, לרגל ימין, ואז אף אחד לא יראה את התיקון, ואני אוכל ללכת ככה. למה אתה אוסר לי לעשות את זה? דאי באינה, הפיכנה לי מימין לשמאל. שואל אותו, אפילו ברשות היחיד, תתיר לי. אמר לי מדקה מתרץ. אמר לו, אני אגיד לך למה אני אוסר.
מדי כמתרץ רבי יוחנן, עליבה דרבי יהודה, מזה שרבי יוחנן הולך בשיטתו של רבי יהודה, שאוסר לעשות את זה, ואומר שזה לא נחשב, עוד מעט נראה איכן, שמה מינה הלכה כרבי יהודה. זאת אומרת, אני פוסק שאסור בגלל שיטתו של רבי יוחנן, בדעתו של רבי יהודה. על מה מדובר כאן? על איזה מחלוקת? מיד מסבירה הגמרא. מה היא? מה מדובר? דתניא, ברייתא. סנדל, שנפסקו שתי אוזניו, או שתי תרסיותיו, אוזניו הכוונה היא המקום שבו סוחבים את הסנדל, לוקחים אותו, זה כמו הלשון הזאת שאיתה אפשר להכניס את האצבע ולהרים את הסנדל. או שני תרסיותיו, זה הלולאות שמחזיקות את הרצועות שקושרים את הסנדל בו. או שניטל רוב הכף שלו, מה שנקרא כף הנעל, המקום שעליו נשענת כף הרגל, תמה. זאת אומרת, אם, סליחה, סנדל שנפסקו שתי אוזניו, שתי תרסיותיו, שניטל כל הכף שלו, הוא טהור. כיוון שהסנדל הזה הוא כבר לא בר שימוש. אף אחד לא ילך עם סנדל כזה, ולכן אם ניטלו שתי התרסיות, שתי האוזניים, או רוב הכף שלו, תמה. כל הכף שלו. אחת מאוזניו, או אחת מתרסיותיו, או שניטל רוב הכף ולא כל הכף, עדיין תמה. זה הכלל שכולם מסכימים איתו. רבי יהודה אומר, נפסקה פנימית תמה, החיצונה טהור. רבי יהודה אבל מחלק חלוקה. והוא אומר, אם נפסקה פנימית, עדיין אפשר להשתמש, ולכן הוא עדיין תמה. זאת אומרת, הסנדל הזה שנטמע, אנחנו שואלים מתי הוא נהיה טהור. האם הוא נהיה טהור כאשר שתי האוזניים נפסקו, או מספיק רק אוזן אחת? אומר רבי יהודה, אם נפסקה פנימית, הוא עדיין תמה, אנשים הולכים ככה. אבל אם נפסקה חיצונה, הוא טהור. אבל למה? אפשר להחליף את הרגל. זאת אומרת, אם זה ברגל שמאל, הסנדל של רגל שמאל, אפשר להעביר אותה לרגל ימין, ואז מה שהיה חיצון, יהפך להיות פנימי. מזה שרבי יהודה לא אומר את זה, סימן שהוא לא מסכים לזה, שעושים דבר כזה. ואמרו לו ויתאים הרבה בברכן, אמר רבי יוחנן, כמחלוקת לעניין תומעה, כך מחלוקת לעניין שבת. כמו שבתומעה רבי יהודה חולק על חכמים, ואומר, אחת, אם זה החיצונה, זה כבר טהור, זה כבר לא הולכים עם הדבר הזה, כך המחלוקת לעניין שבת. זאת אומרת, גם הוא סובר שמה, שאם נפסקה החיצונה, לא אומרים תחליף את זה רגל, אלא הוא כבר זורק את הדבר הזה ולא הולך איתו. ולכן לעניין שבת זה יהיה אסור בטלטול, כיוון שכבר זה כלי שאין בו שימוש. אבל לא לעניין חליצה. לא לעניין חליצה, הכוונה היא שאם יש סנדל כזה שנפסקה לו הרצועה החיצונית או הלולאה החיצונית למשל, אי אפשר כבר לעשות מצוות חליצה. הרי במצוות חליצה, כשהאח לא רוצה להתחתן עם אשת אחיו שנפטר, אז הוא יצטרך לחלוץ לו את הסנדל. זה צריך להיות סנדל ראוי. אם זה סנדל שנפסקה לו, נעצרה לו, כן, נחתכה לו הלולאה החיצונית, כבר אי אפשר להשתמש בזה. לעניין חליצה, אומרת הגמרא, כן אפשר להשתמש. מה שאמרנו לעניין שבת וטומאה, לא נכון לגבי חליצה. עוד מעט נראה את הפירוט של הדבר הזה. ואבינן בה, ועכשיו שאלנו שאלות על הדבר הזה. כל זה בשביל להוכיח שרבי יוחנן פוסק כמו רבי יהודה. שמה? ואבינן בה, רבי יוחנן עליו הדמן. כשרבי יוחנן אמר שזה נכון לגבי שבת, נכון לגבי טומאה, אבל לא נכון לגבי חליצה, במי הוא דיבר? יש פה שתי שיטות. שיטת חכמים או שיטת רבי יהודה. אומרת הגמרא עליו הדמן. אילי מה עליו הדרבנן, מי לעניין טומאה מה נהווה? מה זאת אומרת לרבנן? כמו שלעניין טומאה זה כלי, אפילו אם נפסק אחת מתרסיותיו. ולעניין שבת זה גם כלי. אומרת הגמרא, אבל לא לחליצה דלאו מנהו. זאת אומרת, לחליצה חכמים אומרים, לא, אם נפסק אוזן אחת, לעניין חליצה אפשר להשתמש. אבל לעניין שבת או לעניין טומאה, זה נחשב כלי. לעניין שבת תהיה לו מותר לטלטל, ולעניין טומאה, הטומאה תהיה עדיין קיימת, כיוון שלא נתבטל ממנו שם כלי. אומרת הגמרא, ואתנן, איך יכול להיות לגבי חליצה זה לא נכון? חליצה של שמאל בימין, חליצתה כשרה. רואים שאפילו אם האדם שלא רוצה לייבם את אשת אחיו, לובש את הסנדל של ימין ברגל שמאל, זה עדיין נחשב. אז גם אם נפסקה רצועה חיצונית או פנימית שלו, זה עדיין נחשב סנדל. אז למה אתה אומר שלעניין חליצה לא נחשב סנדל? אומרת הגמרא, אלא עליבא דרבי יהודה. זה מסתדר אם נגיד שרבי יוחנן אמר את דבריו לשיטת רבי יהודה, שלעניין שבת ולעניין טומאה זה באמת לא כלי, אבל לעניין חליצה זה כן כלי. בדלעניין טומאה לאו מנהו, לעניין שבת נמי לאו מנהו, אבל לא לחליצה. דמנהו, לעניין חליצה זה כן כלי. אימר דאמרי חלצה, אומרת הגמרא עכשיו, הבנתי. אתה אומר שרבי יוחנן דיבר בשיטת רבי יהודה.
אימר דאמרינן חלצה של שמאל בימין, חליצתה כשרה, זה הגיוני מתי? היכא דלמילתא אימנא הוא. הרי למה זה כשר אם הוא לבש את סנדל ימין ברגל שמאל? כי אם הייתי מעביר את הסנדל הזה לרגל ימין, זה היה כלי שלם. אבל מה קורה כאן? הכא למילתא לאו מנא הוא. הרי כאן, ברגע שנפסקה רצועה, זה כבר לא סנדל טוב, גם לרגל השנייה. אז כנראה שזה לא נכון מה שאתה אמרת. אלא דאמר רבי יהודה, נפסקה חיצונת האור. עלמא לאו מנא הוא, סימן שזה לא כלי. ולכן אתה לא יכול להשליך מהכלל שאם הוא לבש את סנדל ימין ברגל שמאל זה טוב, כי שם זה סנדל שלם. פה זה סנדל רעוע, זה סנדל חצוי. אומרת הגמרא, לעולם עליו עד רבי יהודה. אימה וכן לחליצה. מה שרבי יוחנן אמר, הוא לא אמר שלעניין שבת ולעניין טומאה זה דבר אחד, ולעניין חליצה זה דבר אחר, אלא לכל העניינים, רבי יהודה סובר שברגע שנפסקה הרצועה או הלולאה החיצונית, זה לא לעניין שבת ולא לעניין טומאה. לעניין שבת אסור לטלטל כי זה לא כלי, לעניין טומאה זה גם לא כלי ולכן הטומאה פרחה, וגם לעניין חליצה זה לא טוב. פשוט הגמרא, והיה כמה שמלן, דכי אמרינן חלצה של שמאל בשל ימין חליצתה כשרה, כמו שאמרנו, היכא דלמילתא מנא הוא, אבל הכא למילתא לאו מנא הוא, זאת אומרת באמת הכלל הזה נכון. ברגע שהסנדל לא שלם, אתה לא יכול לחלוץ בו, הוא לא נחשב כלי לעניין שבת ולא לעניין טומאה, ורק כאשר החלפנו רגל שמאל לימין זה בסדר, כי הסנדל שלם, אבל כאשר הוא לא שלם, הוא לא יכול להיחשב לא לחליצה ולא לשבת ככלי ולא לטומאה, כאילו הכלי כבר לא קיים. אומרת הגמרא, ומי אמר רבי יוחנן אחי, איך אתה יכול לומר שרבי יוחנן הולך בשיטת רבי יהודה? ואמר רבי יוחנן, הלכה כסתם משנה. רבי יוחנן אומר שההלכה כשלא מופיע במשנה שם, ההלכה כמו המשנה הזאת. ומה כתוב לנו במשנה? ותנן, אומרת הגמרא, במסכת כלים, סנדל שנפסקה אחת מאוזניו, ותקנה עדיין תמי מדרס. זאת אומרת, זב למשל, שהוא תמי מדרס. הכוונה היא שאם הוא דורך על משהו, הדבר הזה תמי, אפילו אם הוא לא נוגע בו. אבל אם למשל נפסקה אחת מאוזניו ותיקן אותה, עדיין תמי מדרס. זה לא נחשב שיש ביטול לכלי. אומרת הגמרא, מה אליו? לא שנה פנימית ולא שנה חיצונה? מה אתה רואה כאן? אתה רואה כאן שאפילו נפסקה אחת מאוזניו, הוא עדיין תמי מדרס. וזה אומר שזה עדיין כלי. אתה אמרת לי בשם רבי יוחנן, שאמר בשם רבי יהודה לכאורה, שברגע שנפסקה חיצונית, זה כבר לא כלי. פה אתה רואה שגם אם נפסקה החיצונית, זה עדיין כלי. סותר את מה שאמרנו. אומרת הגמרא, מה אליו? לא שנה פנימית ולא שנה חיצונה? לא. פנימית דווקא. אבל חיצונה מה? היא טהור. אם באמת זה החיצונה, אז הוא טהור. זה מתאים עדיין לרבי יוחנן ורבי יהודה. אי אחי שואל את הגמרא, עד איתני נפסקה שנייה ותקנה טהור מן המדרס. אבל תמי מגע, מדרס, אומרת הגמרא, המשנה שממשיכה ונותנת לי מקרה, מה קורה אם נפסקה האוזן השנייה גם, או הלולאה השנייה. למה צריך ללולאה השנייה? הרי אתה אומר לי שיש הבדל כבר בלולאה הראשונה בין פנימית לחיצונית. למה הגמרא צריכה ללכת ללולאה השנייה? שאז הוא טהור מדרס, אבל תמי מגע, שזה תומעה פחותה. אם נפסקה השנייה ותיקן אותה, אז זה תמי רק ראשון לתומעה. תומעה קלה יותר מתמי מדרס. אבל למה? אתה יכול לחלק בראשונה כבר. אם זה הפנימית או החיצונית. אומרת הגמרא, באמת דברים אמורים שנפסקה פנימית, אבל חיצונה טהור, כי זו שיטת רבי יהודה. מזה שהגמרא לא חילקה ככה, סימן שזה לא נכון. ובעצם ברגע שנפסקה החיצונה, עדיין זה כלי. לא כמו שאנחנו אמרנו בשיטת רבי יוחנן ורבי יהודה. אמר רבי יצחק בן יוסף, תהה משנתנו בסנדל, שיש לו ארבע אוזניים וארבע תרסיותיים, שלא לשבור דבריו של רבי יוחנן. כדי לא לשבור את הדברים שלו, שהוא אמר גם הלכה כסתם משנה, וגם בשיטת רבי יהודה צריך להסביר שיש לו שני אוזניים מכל צד. ולכן כשדיברנו על השנייה, הכוונה היא שנייה חיצונית. אם רק אחת חיצונית נפסקה, זה עוד בסדר. אבל אם שניים חיצוניות נפסקו, בוודאי שזה לא בסדר. בדיוק כמו שאמר רבי יוחנן בשיטת רבי יהודה. אומרת הגמרא, כי אתה רבי, אמר רב חנן ברבא אמר רב, הלכה כרבי יהודה. ורבי יוחנן אמר, אין הלכה כרבי יהודה. אנחנו כל הזמן אמרנו שרבי יוחנן חושב כמו רבי יהודה. ופה אנחנו רואים דעה שרבי יוחנן אומר שאין הלכה כרבי יהודה. איך זה יכול להיות? ומי אמר רבי יוחנן אחי? ועמי דמתרץ רבי יוחנן עליבא דרבי יהודה. שמע מינה כרבי יהודה סביר עלי. זאת אומרת, הרי לא יכול להיות שרבי יהודה לא סובר כמו, שרבי יוחנן לא סובר כמו רבי יהודה. הרי הוא מתרץ את כל השיטה לשיטתו של רבי יוחנן. לשיטתו של רבי יהודה.
אומרת הגמרא, אמוראי נינו ועליבא דרבי יוחנן. זאת אומרת, באמת יש מחלוקת באמוראים, האם רבי יוחנן חשב כמו רבי יהודה וסבר ופסק כמותו או שלא. תנענתא, כל בעלי בתים שיעורם כרימונים, כלי שנמצא בבית של אדם פשוט, אדם רגיל, והוא יש בו חור, האם הכלי הזה עדיין שווה משהו ועדיין הוא תומעתו עליו? נניח שהוא היה תמה, האם חור מבטל את הכלי והכלי הזה כבר לא תמה או שלא? אומרת הגמרא, רק כרימונים, בשם המשנה, אם החור הוא חור, שאם תשים שם רימון, הרימון ייפול, זה כבר לא כלי שמשתמשים בו. אבל פחות מחור כזה, בעל הבית ימצא שימוש לכלי. בכלי שנמצא בחנות, אפילו חור קטן, כבר אף אחד לא יקנה. אבל בכלי שנמצא אצלי בבית, אני אעשה בו שימוש, עד שממש אי אפשר יהיה לעשות בו שימוש. בא חזקיה, ניקב כמוציא זית. יש חור קטן של זית, זה לא מבטל את הכלי. וסתם אותו. אני מדבר על כלי שנטמע. בסדר? ויש בו חור כזית, החור הזה לא מבטל את התאומה, כיוון שזה חור קטן. וסתם את החור, וחזר ומוציא, וניקב כמוציא זית, וסתם גם את זה. זאת אומרת, היה עוד חור אחר שזית יכול לצאת בו, וסתם גם אותו. עד שישלימו למוציא רימון. זאת אומרת, החורים היו כל פעם חור קטן, אבל בסך כל החורים, שסתמתי אותם בינתיים, הם נהיו כרימון. האם הכלי הזה נחשב כמוציא רימון ונטהר מתאומתו, או שכיוון שסתמתי כל פעם, זה לא נחשב. אמר לי רבי יוחנן, רבי, שנית לנו, סנדל שנפסקה אחת מאוזנה ותקנה, תמי נדרס. הרי אתה לימדת אותנו כבר, שסנדל שאחד מהאוזניים שלה נפסקה, נקראה ותיקנת, זה תמי מדרס, נפסקה שנייה ותקנה, טהור מן המדרס. אבל תמי מגע מדרס, ואתה לימדת אותנו שאם גם השנייה נפסקה, זה משהו חדש כבר. למרות שכשהשנייה נפסקה, את הראשונה כבר תיקנתי, היא הייתה מתוקנת. בכל זאת זה נחשב לחדש. אז כמו בכלי כאן, בדיוק אותו דבר. ואומרים לך, מה ישנה ראשונה דה? קיימה? שנייה נעמי קיימה. קיימה שנייה, סליחה. שנייה נעמי מתקנה ראשונה. ואמרת לן, עליה פנים חדשות באו לכאן. ברגע שהתומעה חלה, ושני האוזניים היו מתוקנות. אחת נפסקה ותיקנתי. אחרי זה גם השנייה נפסקה ותיקנתי. זה נחשב שהכלי התחדש לחלוטין. פנים חדשות באו לכאן, ותומעת המדרס פרחה. מגע מדרס קיים, כי הסנדל עצמו עדיין קיים, אבל תמי מדרס, שזה התומעה חמורה, כבר לא קיימת. החנמי, פנים חדשות באו לכאן, ולכן הכלי הזה שניקב כל פעם כמוציא זית וסך כל החורים, למרות שתיקנתי אותם בינתיים, הם כרימון, במילא הכלי הזה טהור. קרי עלי, מאוד נהנה מהתשובה, לי דן בר אנש, זה לא בן אדם, זה ממש מלאך, ואיקא דאמרי, כגון דן ברנש, זה בן אדם, ככה צריך להראות בן אדם, שני סוגי שבחים, כל אחד יחשוב על העניין הזה. אמר רבי זיירא, אמר רבא בר זימונה, אם ראשונים כבני מלאכים, אנו בני אנשים. חוכמתם של הראשונים הייתה כה גדולה, שהם כמו בני מלאכים, אז אנחנו בני אנשים. ואם ראשונים הם כמו בני אנשים, אנחנו כחמורים. ולא כחמורו של רבי חנינא בן דוסא, ושל רבי פנחס בן יאיר, שמסופר עליהם דברים נפלאים, אנחנו חמורים פשוטים, אלא כשאר חמורים. אפילו לא כמו החמורים המיוחדים, אלא סתם חמורים. ונודות יין ושמן מותר גם להתיר ולקשור. פשיטה אומרת הגמרא, זה קשר שכל הזמן פותחים אותו. לא צריך, הדית לי תרתי אוני, שיש לו שני קשרים שמחזיקים אותו משני הצדדים. אז אולי קשר אחד מתקיים לעד, ואתה פותח כל הזמן רק קשר אחד, ולא את שניהם. מה עוד התאימה, אחד המנאי הוא ביטול למבט אליי, האם הוא מבטל את הקשר השני, וממילא שני הקשרים יהיו אסורים, כי אני לא יודע איזה קשר הוא ביטל שישאר לתמיד, כמה שמלן שלא. הוא מתיר בדרך כלל את שני הקשרים, ולכן לא חוששים לזה. קדירה של בשר, אותו דבר, היו קושרים את הקדירה כדי שלא ייכנסו שם כל מיני זבובים או שרצים. אומרת כמה פשיטה, גם זה ודאי שמותר, פותחים, מתירים, קושרים, לא צריכה, דיית לי שלחה. מה זאת אומרת? יש לו מין ברז כזה שאפשר להוציא את הדברים גם מלמטה. אז האם הוא מבטל את הלמעלה? אומרת הגמרא, מהו דתימה, ביטול המבטלה, כמה שמלן שלו. הוא לא מבטל את הקשרים, ולכן הקשרים האלה מותרים לכתחילה. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כושרה, פשיטה, לא צריכה, דאית לתרתי איסרי. מהו דתימה, חדה, אומרת הגמרא, מינה יהיו ביטול המבטל, כמה שמלן שלו. אנחנו מדברים על כן, על בהמה. כמובן שאנחנו רוצים שהיא לא תצא. אז מה אנחנו עושים? קושרים חבלים למטה ולמעלה כדי שהיא לא תוכל לצאת. אז האם הוא מתיר תמיד את שני הקשרים, או מתיר הקשר אחד ובדוחק היא יכולה לצאת מתחת החבל העליון? אומרת הגמרא, לא, הוא לא משאיר את זה שם, זה לא לתמיד, וממילא מותר. נסיים רק את המשנה.
אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, אמר רב יהודה, אמר שמואל, הלכה כרבי אליעזר בן יעקב. שאל אותו, מה זאת אומרת, אתה אומר הלכה, כאילו מישהו חולק על זה. אמר לה, אביי, הלכה מכלל דפליגי, הרי אף אחד לא חולק על זה. אמר לה, מה נפקא מינה לך מינה? בסדר, בכל מקרה הלכה כמותו, מה זה משנה? אני אומר הלכה כמותו, לא אומר שמישהו חולק. אמר לה, גמר הגמור זמור תתה, תגיד לי, אתה ככה אתה שונה דברים? אני רוצה להגיד דברים מדויקים. אם אתה אומר הלכה כמותו, סימן שמישהו חולק עליו. ואם זה סתם, תגיד סתם, כדי שתהיה מדויק. זה לא זמירות, זה צריך להיות מדויק. עד כאן.